מי מכם בודק את השמפו שלו לפני שהוא משתמש בו כדי לוודא שהוא לא נוסע על בעלי חיים? מי מכם לא משתמש במוצרים שנוסעו על בעלי חיים? מי מכם היה פעם במעבדה כזו של ניסויים בבעלי חיים? לא מספיק, כי הדבר הזה מתנהל מאחורי דלתות סגורות, רחוק מאוד מביקורת, רחוק מאוד מדעת הקהל. פעם לקחתי חלק בעצמי באלימות נגד בעלי חיים במעבדות המחקר באוניברסיטה. הרגעים הקשים היו כשהחברים לא היו רדומים ממש והיו מתעוררים בוכים ומתפתלים תוך כדי הניתוח. עכברים כאלו היינו מנסים להחזיר לתא ההרדמה, אבל הרוב הם היו מתים בזעקות כאב שעד היום קשה לי לשכוח. כולנו היינו שותפים בעבר במידה כזו או אחרת לפגיעה בבעלי החיים. בין אם במודע, בין אם בחרנו לעצום עיניים. אנחנו חיים בחברה שרואה בבעלי החיים מוצרים. ולכן השינוי שאנחנו מבקשים לבצע הוא עמוק ושורשי, ובעזרתכם פעילים נפלאים ומסורים, הוא כבר החל. והרבה פעמים שמעתי שאומרים לי, מה, זהו, נגמרו הצרות שלנו, הביטחוניות, המדיניות, יוקר המחיה, הקיטוב, הרווחה. והתשובה היא שלא, למרבה הצער, הם לא נגמרו. יש גם שם הרבה על מה להיאבק, יש גם שם הרבה מה לעשות ולדאוג. ובואו לא נשכח, במקום שבו שורפים כלבים, שורפים גם בני אדם. מי שהצית את הכלבייה בסכנין, לכלא! שהפר כל תקנת שחיטה אפשרית באדום אדום, דבח וזוגלובק, לכלא! לא עוד הבלגה, לא עוד רפיון שלטון החוק, לא עוד סגירת תיקים מחוסר עניין לציבור. אנחנו הציבור, ואנחנו צועקים, לא! החיים הנוראיים שלהם מוסתרים מאיתנו. הסבל שלהם, ניצול גופם וניצול מהותם כיצורים חיים. מילדות מלמדים אותנו שביתה של הפרה הוא הרפת וביתה של התרנגולת לול. האם זה ביתם או בית הכלא שלהם? אנשים נורא מפחדים מהמילה טבעונות. אני כמעט לא משתמשת במילה טבעונות בשיחות עם תלמידים שלי. אנחנו מדברים על חמלה. אני חושבת שבשלב הזה של החיים דווקא, של בני הנוער, שהם באמת בשלב של לחפש את עצמם, החיבור לחמלה יכול לעשות הרבה הרבה יותר בקלות. דווקא היום להיכנס לבתי ספר, להגיע למשרד החינוך, להכניס לתוך מערכת החינוך תוכניות לחינוך לחמלה, לא לפחד מהמילה חמלה, ולהרחיב את מעגלי החמלה. בשנת 2014 הכיר אונסקו באתר מערות מרשה בית גוברין כאתר מורשת עולמי. במסמך ההכרזה של האתר מוזכרות התקופות שבהן התקיימה ציוויליזציה במקום, לרבות התקופה הפרסית, ההלניסטית, הרומאית, הביזנטית וכו'. החיים העשירים שהיו במקום במשך מאות שנים עד 1948 נעדרים מהתיאור של אונסקו, המבוסס על הדוחות של רשות הטבע והגנים. אז הקיבוץ בית גוברין, זה קיבוץ שקם, נדמה לי ב-1949, אם אני לא טועה, והוא בתוך הקיבוץ עצמו יש בתים של הכפר בית ג'יברין, שזה השם הוא כמובן דומה, לא במפתיע. האתר הזה שהוכר כאתר מורשת עולמי, לפני שנה על ידי אונסקו, הכפר בית ג'יברין לא מוזכר בו, והקראנו את זה כאן היום בווידאו, עמדנו עם שלטים באתר עצמו, איפה שהכפר עצמו נמצא בדיוק. אונסקו מחויב, על פי העקרונות שאונסקו פועל לפיהם, להזכיר את כל השכבות התרבותיות, ההיסטוריות, שבהן היו אנשים בכל אתר מורשת עולמי שהם מכריזים עליו. השכבה של
החיים של הכפר הפלסטיני, של מאות שנים האחרונות, עד 48, במסמך של אונסקו הוא לא מוזכר בכלל. כמובן שמטרה ראשונית של הפעולה הזאת היא עצם העלה, עצם ההפעה של העניין הזה לדיון ציבורי או למודעות ציבורית. אנחנו שלחנו את המכתב הזה גם לרשות הטבע והגנים, גם לוועד הישראלי לאונסקו, גם לאונסקו העולמי בפריז, ואנחנו מקווים לשמוע מהם בקרוב שאכן הם פועלים לתיקון המידע כאן. ופעם באה שנבוא לבקר באתר המרתק הזה, שיהיה כאן כתוב בצורה ברורה פרטים על הכפר בג'יבריל. שלום אדוני הנשיא. שלום, תיכנס, שב. תודה רבה. מה שלומך? בסדר. איך העסקים? לא יודע, ברוך השם. שנצא למרפסת להשם? היום טוב. אתה יודע, יש לנו פרויקט חדש. חדש? חדש. בצפון אריתריאה, כמו זה שהיה באסמרה. וחסרים לנו פועלים, ואנחנו נצטרך את העזרה שלך גם הפעם. יש לך הרבה חיילים, תוכל לעזור לנו? בשמחה, אני יכול לעזור לך. תענוג לעשות עסקים באריתריאה. תתחיל את הפרויקט החדש. ماشي. יאללה. הנמצא מחוץ לארץ אזרחותו, בגלל פחד מבוסס, להיות נרדף, מטעמי גזע, דת, אזרחות, השתייכות לקיבוץ חברתי מסוים, או השקפה מדינית מסוימת. אני לא עובד. למה? אני לא באתי לעבוד לדיקטטור. אני באתי לבנות את המדינה שלי. יצרח נחה. אני לא עובד. חלף בנאד. חלף בזי. בטבלאו. בטבל. בגלל פחד מבוסס. להיות נרדף. יאללה, בטבל. מטעמי גזע, דת, אזרחות, השתייכות לקיבוץ חברתי מסוים, או השקפה מדינית מסוימת. ואיננו יכול להיזקק להגנתה של אותה ארץ. בגלל הפחד האמור. בגלל הפחד האמור. אתה רוצה לעבוד? לא רוצה לעבוד. תלמד. קודרי. בבקשה, תפתח לי. צריך? כן, אני אומר. יאללה. בגלל פחד מבוסס. להיות נרדף. מטעמי גזע. דת, אזרחות, השתייכות לקיבוץ חברתי מסוים, או השקפה מדינית מסוימת. ואיננו יכול להיזקק להגנתה של אותה ארץ בגלל הפחד האמור. לקסיקון הפליט. מה גבר על הצדת עניינת? קאמוס או מועג'ם אל-לאג'י. כפול. חדרה, חדרה. חתימה שלוש פעמים, חתימה שתי פעמים, חתימה אחת, צו גירוש.
מדיניות אי אכיפה. חולות! חופש! רק 48 שעות. מבקש מקלט! מבקש מקלט! חוק המסתננים! חוק המסתננים! חזרה מרצון! חזרה מרצון! מדינה שלישית! אוגנדה רואנדה! אוגנדה רואנדה! אוגנדה רואנדה! הנציג הישראלי יפתח בדבריו. מכובדיי, המראות שראינו במהלך המלחמה האחרונה של פליטים שנשים על נפשם מחמת רדיפות על רגע גזע ודת ומתדפקים בתחנונים על שערי מדינות העולם ונדחים ונשלחים בחזרה אל מותם. המראות האלה אסור שיחזרו. בין אם הפליטים האלה הם יהודים, מוסלמים, נוצרים או בודיסטים. מה שקרה לעם היהודי במלחמת העולם השנייה אסור שיקרה שוב. Never again. Never again. עלינו לנסח כללי התנהגות למדינות העולם, לדעת כיצד לנהוג עם הפליטים. אתה בהחלט צודק, הנציג הישראלי, אכן המאורעות והאירועים שראינו הם קשים מנשוא. העובדה שמדינות סגרו את דלתם לפליטים שברחו מהתופת היא בלתי נסבלת. אני מסכימה שעלינו בהחלט לנסח כללים וחוקים כדי שדבר כזה לא יחזור שנית. תודה, תודה על דברייך הנכוחים. אנו מציעים שהעיקרון עליו תהיה מושתתת האמנה הוא שכל מדינה שתקלוט לתוכה פליטים לא תוכל להשיב אותם אל המדינה ממנה הם ברחו או לכל מדינה אחרת שם נשקפת סכנה לחייהם או לחירותם. המצאה שלכם היא חשובה מאוד, אבל יש שאלה איך נדע מישהו שמציג את עצמו הוא אכן כזה בליל או שלא? אני לא מבין מה הבעיה, אנחנו נקבע כללים שלפיהם כל בקשת מקלט ייבדק, ואם יימצא שאותו פליט לא נשקפת סכנה לחייו במדינתו, הוא יושב למדינתו. ואם יתברר כי הוא פליט, הוא יקבל את ההגנה הדרושה. אנחנו מקבלים את העמדה של ישראל לחלוטין, אבל לדעתנו, עד שיתאפשר לפליטים לחזור לארצותיהם, יש לרכז אותם ב... מתקני שהייה? Detention Centers. מתקני שהייה הרחק ממרכזי הערים, כדי שלא יתפזרו לכל עבר ולא נוכל לאתר אותם, וכדי שלא ייווצר לחץ על מרכזי הערים שמצבן גם כך בחירה. ידידתי, את שומעת מה את מציעה? את מציעה לשים את האנשים האלה שברחו מג'נוסייד, שהיו במחנות ריכוז, חזרה בבניות שנקלטים בהם במתקני שהייה, אנחנו, מדינת ישראל, לא נסכים לגישה הזו, ולא ייתן יד לדבר הזה. בשום פנים באופן. יתרה מזו, ככה אנחנו רואים את זכויותיהם של הפליטים. הפליטים ייהנו מיחס לא מפלה על רקע גזעם או דתם. הפליטים ייהנו מחופש תנועה, מזכויות חינוך, מזכויות חברתיות. עם ישראל זוכר 2,000 שנות רדיפה על רקע גזענות והאנטישמיות. ואנחנו לא ניתן יד לגישה הזו. מה שקרה לעם היהודי במלחמה האחרונה יכול לקרות לכל אחד מהעמים שלכם. וההיסטוריה תשפוט אותנו אם לא נחתום על האמנה הזאת היום. כלא קציעות, ספירת בוקר. תא מספר 1, כמה יש בבקשה? 10 אנשים, כולם נוכחים. יופי. תא מספר 2, כמה יש בבקשה? 14, כולם נוכחים. יופי, מצוין. כמה סך הכל? 24, כולם כאן. נהדר. נור אלדין מוסא? Yes. אתה משתחרר היום למדינה. קח את הדברים שלך אם יש לך ותעלה על האוטובוס לתל אביב. אני משוחרר. אני משוחרר. אני עשית על היום. בהצלחה. תל אביב. גלעד לבנסקי. מרחבא. בלכה. תרחם לכאן. لا صراحه بك الركيم كان قال زولو بيت حسبنا رخي من قصه ولا عند زي حجز رفيجز يس وير رفيجز وير از يو ان اه يو ان از كلوزد از كلوزد يا بات يو هاف تو جو تو لود تيك ا فيزا وات يو هاف تو جو تو لود تيك ا فيزا ابابا تور يس اخ افشار لازور اي نيد فيزا يو نيد فيزا اخ كوريم لها نور الدين موسى
נור אלדין מוסא, זאת הוויזה שלך. הוויזה אינה מהווה אישור עבודה. אסור לך להיות בין גדרה לחדרה. אסור בתל אביב. תבוא עוד 3 חודשים לחדש את הוויזה שוב. ערד, מלון דניאל. אה, יש לך ויזה? אבל זה לא ישר לעבור. מדיניות אי אכיפה. טוב, בסדר, אין בעיה. בוא, שעבוד איתכם, תלמדו אותך לעבוד, תעבוד בשטיפה. טוב, מה קורה? בסדר גמור. ככה אתה עובד, כל הזמן. תנקה את זה, גם את המכונה של השטיפה. כל הזמן גם את המספר. ככה בעל הבית צריך להיות נקי. בסדר? יאללה, תתחיל. שלום נור אלדין. שלום. שלום איברה. שלום נור אלדין. מה נשמע? בסדר. עבודה מצוין, אז אתה עבדת לעשות, בוא תתקדם, תכנס למטבח, תעבוד בקולטטריה, במאפייה. שעבוד איתך, תלמדו איך לעבוד פה. תלמד. אני פה? קערה? כן. יופי. קמח? קמח. מערבב? צימוקים? לתנור? איך יצא? נור אלדין? עופר, תקווה! כן. בואי, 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 בואי. חייבת להתאום את זה, מה נור אלדין? רגע, רגע. וואו, זה מדהים. את אחד? לא, לא, נור אלדין. נור אלדין? מה, אני מאמינה. רגע, תקראי לה, אבי. אבי! כן, מה אתם רוצים? את מפריעה לי בעבודה, מה? אני עובד. בסדר, בסדר. תטעם פיס מזה ותנחש מי הכין. זה מגניב, מאדירים, מי הכין את זה? נור אלדין! נור אלדין! כולה כבוד, היה טעים מאוד. תודה רבה. קבל מנהל חדש, תהיה אחראי של הקונטטריה. וואוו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  אוקיי, אין בעיה, תלך, תחליף את הוויזה שלך, תחזור, תתחיל. אה, כן? כן. תודה. אין בעיה. הבא בתור! חידוש ויזה. לא כאן, בני ברק. לך לסלמה. איפה? לך לסלמה. לא מחדשים אצלנו ויזה. צריך ויזה. סגור היום, לך לעפולה. לא כאן ירושלים! לא מחדשים אצלנו ויזה! לא מחדשים אצלנו ויזה! לא פה לכל היום! לא פה לכל היום! אני לא יכול לחזור לעבודה כי לא חידשו לי את הויזה. סורי, איך חמודה? איך מגיעים לתל אביב? אז קוראים לי את מסורת? מסכה, וזה יאללה, חלצה לי מסכה. אז יאללה, תודה. רגע. כן, אני אתקשר אל... רגע! כן. כן, בבקשה. אתם מי נעצמת? אני לא אריתרית. אני אמרי, האתיופית, אני מדבר קצת אמרי. אני אכולה. אני אתקשר פותנה להריתרית. אני אהון כעשר בית וולטן. אה, אתם... בואו לתל אביב מהיר פלגן. מתי באתם עכשיו? אה, אהון נעמתת שוב? אה, אה, אה. אה, לאן אתם צריכים ללכת? תל אביב. אה, יש כסף? בר, בר, בר. אה, אין לי, אה, אין לי. זה, אני שלם. אני שלם. יש, יש. נהג, כמה זה עולה לשתיים? לסיעה כסף. בבקשה, תיקח אותם לתל אביב, כן. מי הבא תור? תעצור, תעצור. עושה לי שלשול. תעצור, אני מבין אתכם, רק כמון. מעט בוטור. תעצור. מה קרה? אוהב לאוזן. אני יודע. רק כמון. תעצור, תעצור. מה? אני יודע, אני יודע. רק כמון. מפחיד לדבר ערבית,
כי קודם כל, מי שלידך יהודי לא מבין את השפה. אז מה שאתה הולך לדבר, זה כאילו שאתה או מדבר עליו, או כאילו עושה תוכניות עם לא יודע מי, מחבל או משהו, וזה מה שהוא חושב. לא מבין שאתה מדבר עם אמא שלך. ג'ו ביפן, כל אהלי חליין כתיר חייפין, וכל ועד בשאלו על הולד הום, ודום שהולד הום יתלע מחלת. אני עובד במאפייה משפחתית, מרגוזה, ואני יוצא בשעות כאילו יותר מדי מקודמות, 4:30, 5, ופתאום תפסה אותי ניידת ברחוב. מה אתה עושה? הולך לעבודה, תסביר לי כאילו למה, מה אתה הולך לעשות, אין מקום שפותח עכשיו, ולך תסביר לו שאתה הולך לעבודה ויש לך הזמנות לעשות. הוא כמובן עמל בעמל קורס פסיכומטרי, בחס כתיר נבטלו עליי בטריאה מש, יענו, או היה איג'ת ועדה שנתה, מענה פעש, כששנתה פי. אני בינתיים נשאר בבית, לא יוצא הרבה, וכל פעם שאני יוצא, אבא שלי משגע אותי, איפה אתה, איפה אתה, איפה הגעת, וזה, כאילו, תתקשר אליי כשתגיע. בדורי כתיר בדרטוני, עשן, אינו, פי נקוש, אינו, איזה עין על הרס, אולי מעין עשן על הרסי, עשן לוודע כתיר בחווף, בס, בנסבה אלי, אני, הדי היא הוויתי, מפה שאני חוב בהוויתי, עשן التاني بخاف منها يعني حتى لو بمشي بالشارع بضربوني بالشارع مش راح اعين هويتي او اشلح حجابها لخبره صيرين بموحد بقول لهم لا شبت بجنات سيبوليات بجلال فقط شو المشترات تتكفوا تام لسجلات خشبون لو راف جنات شيتكمروا يوم ثاني نوم ثاني افيلو يم انا جا عشان كيلو ممهر لانشيو انا راك رصك على חושדים בי, כאילו, ממש חושדים בי, מה אתה עושה, למה אתה רץ. מספיק שההמון שיצעק מחבל מחבל על כל אזרח ערבי שהולך ברחוב, החיים שלו נמצאים בסכנה. משטרת ישראל, כפי שתועד, לא מנסה לנטרל בדרכים של לשמור על חיי האזרח, אלא ישר יורה והורגת. דוד שלי, שאמרו לו, תוציא מה יש לך בכיס. עכשיו, אם הוא מכניס את הידיים לכיס, השוטר בטח יראה בו, ירביץ לו על מנת כאילו שהוא חשב שהוא רוצה להוציא משהו מהכיס ולפגוע בו. אז דוד שלי הרים את הידיים, אמר לו בוא חפש. הרי ג'וזו טבען מן אל... יש מבדה לסולטה, בדה נתחוב אופי מועטינים, בדה שיהם יתלעו על המוזהרות שם ויאולו איש רעיהם. בהדה לבדה היה, נתחוב אופי מוסתמע. ותחליהם יוסקוטו. אני רוצה לספר לכם שאתמול שלחתי מייל לאלפי אנשים כדי להזמין אותם להפגנה הזו, ואנשים כתבו לי שהם חוששים לצאת מהבית. אנשים חוששים, וזה בגלל שיש לנו ראש ממשלה שאין לו דרך, אין לו חזון, שום מחשבה על העתיד. ראש ממשלה שהדבר היחיד שהוא יודע לעשות זה לברוח מאחריות. ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה! ואני רוצה לומר לאחי היהודים, הצעירים שביניכם בעיקר, אל תלכו אל מעשי הנקמה, ואל תלכו לקחת את החוק בידיים. הנקמה היא חומר הבערה החזק ביותר כדי להנציח את טבעת הדמים הזאת. שום סוג של נקמה לא מביא נחמה. הימין שבשלטון לא יביא שום ביטחון. הימין שבשלטון לא יביא שום ביטחון. ולך תשב עם הבן אדם, עם אבו מאזן, וכאשר אתה אומר ללא תנאים מוקדמים ברור לגמרי שאתה מנסה לחרטט אותו, כי כאשר אתה תדבר איתו ללא תנאים מוקדמים באופק ייבנו עוד דירות, ויש צורך בדירות, אבל לא במקום שאתם בונים אותה. תפסיק את הבנייה לאלתר, תעשה פריזון בכל השטחים הכבושים. צריך אלטרנטיבה, וזה שם המשחק. ואני פונה לחבריי, באמת חבריי, מהמחנה הציוני. צריך אלטרנטיבה ולא לעקוף מימין. צריך אלטרנטיבה. אדוני
ראש המחנה הציוני, סגר זאת לא אלטרנטיבה. אנחנו מאמינים שאנחנו ערבים ויהודים, יהודים וערבים יכולים לחיות כאן בשלום. אנחנו מאמינים, חברים. אנחנו כאן הערב לזעוק מול בית ראש הממשלה שאנחנו לקראת אינתיפאדה שלישית. אינתיפאדה שמנוהלת ומונעת על ידי ילדים. כן, ילדים. זהו הדור הצעיר של הכיבוש, נערות ונערים שנולדו במדיניות השקרית של ניהול הסכסוך. הם גדלו על הכיפאון המדיני, ללא עבר, הווה, עתיד. אין ואין ואין. מעולם לא היה ולעולם לא יהיה פתרון כוחני לסכסוך פוליטי. ולא חשוב כמה אקדחים ניסה ברחובות, וזה לא חשוב כמה ניטרולים אנחנו נצלם בסלולרים שלנו, וזה לא חשוב כמה הרשאות פתיחה באש אנחנו נקל, וזה לא חשוב כמה בתים נהרוס, ולא חשוב כמה מעצרים ללא משפט נבצע. יש פתרון. שולחן המשא ומתן עומד יתום כבר שנים, בלי יוזמה מדינית, בלי חזון, בלי עתיד, ובעיקר ללא פתרון אמיתי. ללא פתרון שיאפשר לנו, בישראל ובפלסטין, לחיות בשלום ובשכנות טובה. ביבי, נמצא! לך הביתה!